מסכת חולין דף ע' א', אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא בדף ע' עמוד ב', 2, 4, 6, 8 שורות מלמטה. תניא אמר רבי יונתן נמתי. השיעור היום לעילוי נשמת אברהם ניסים בן אסתר ואברהם בן סימבול, רוח אדוני תנחם בגן עדן. ועכשיו אנחנו מדברים לגבי טומאה בטהרה ולגבי טומאת נבלות. תניא אמר רבי יונתן נמתי, נמתי זה הכוונה אמרתי, מלשון נאמתי. נמתי לו לבן הזי, אמרתי לבן הזי, למדנו, תלמד אותנו, נבלת בהמה טהורה שנטמאה. ונבלת בהמה טמאה, סליחה, שמטמאה. נבלת בהמה טמאה שמטמאה, נבלת חיה טמאה שמטמאה, נבלת חיה טהורה, לא למדנו. הכוונה היא כזאת. הרי אנחנו ידענו, יש לנו פסוק שאומר, בכי ימות מן הבהמה זו בהמה טמאה, אשר ילחם לאוכלה זו בהמה טהורה. אז אתה רואה שבהמה טהורה ובהמה טמאה, שהם מטמאים. יש לנו פסוק אחר שאומר לנו וכל הלחם, עוד פסוק שאומר נפש כי תיגע בכל טמא או בנבלת חיית טמאה או בנבלת בהמה טמאה או בנבלת שרץ טמא. אז אנחנו רואים גם חיית טמאה וגם בהמה טמאה. אז זאת אומרת למדנו לגבי בהמה טמאה בהמה טהורה, סליחה, בהמה טמאה בהמה טהורה, חיית טמאה חיית טמאה גם כן, אבל מה עם נבלת חיית טהורה? את זה לא למדנו. נחזור על זה עוד הפעם. תניא אמר רבי יונתן נמתי לו לבן עזי, למדנו נבלת בהמה טהורה שמטמאה ונבלת בהמה טמאה שמטמאה, נבלת חיה טמאה שמטמאה, נבלת חיה טהורה לא למדנו. אז לגבי נבלת חיה טהורה לא למדנו. מניין אנחנו יודעים שנבלת חיה טהורה מטמאה? נמלי ענה לי ואמר לי כל הולך על כפיו וכל החיה ההולכת, הכוונה אנחנו אמרנו כל הולך על כפיו בכל החיה ההולכת, וכשאני אומר בכל החיה ההולכת היתור של המילה הזאת בא ללמד אותנו שגם חיה טהורה. שאלת הגמרא מיד, נמתי לו וכי נאמר בכל חיה, ולא לא נאמר אלא בכל החיה, למהלכי כפיים בחיה הודעת. אומר הרי אנחנו למדנו מזה מקודם, שזה מדובר כאן לגבי עובר במעי חיה. אומר לו נמלי, ומה ישמעאל אומר בדבר זה? הכוונה, שאל אותו, מה הרב שלך רבי ישמעאל אומר בדבר הזה? נמתי לו, הוא לומד את זה, שמאיפה לומדים שחיה טהורה, מטמאת טומאת נבלות, כי ימות מן הבהמה זו בהמה טמאה. אשר ילחם לאוכלה זו בהמה טהורה. אז כתוב כי ימות מן הבהמה זו בהמה טמאה. אשר ילחם לאוכלה זו בהמה טהורה. אז למדנו גם בהמה טמאה וגם בהמה טהורה, נכון? אז עכשיו לא צריך ללמוד את הפסוקים על חיה והכל. למדנו חיה בכלל בהמה, בהמה בכלל חיה. חיה טהורה בכלל בהמה טהורה, חיה טמאה בכלל בהמה טמאה. בהמה טמאה בכלל חיה טמאה. בהמה טהורה בכלל חיה טהורה. ולשון הזה אמר לי, חבל על בן עזאי, חבל על בן עזאי שלא שימשת את רבי ישמעאל. הכוונה היא כזאת. הוא אומר, תראה, אנחנו בעצם לומדים את זה, מאיזה פסוק לומדים את זה? וכי ימות מן הבהמה, זו בהמה טמאה, אשר ילחם לאוכלה, זו בהמה טהורה. גמרנו. עכשיו, למדנו גם בהמה טמאה וגם בהמה טהורה לגבי דין של נבלה. מאיפה למדת לגבי חיה טמאה ולגבי חיה טהורה גם כן? אמר לי, בוא תסיימי עיקר. עכשיו, למדנו חיה בכלל בהמה. איפה למדנו את זה? נראה את זה לכמה בדף ע' א' עמוד א'. ועכשיו בהמה בכלל חיה, שגם בהמה בכלל חיה, זה לא נוגע אלינו כרגע, שבהמה היא בכלל חיה, אבל זה נוגע לגבי עניין אחר. ואז גם למדנו חיה טהורה בכלל בהמה טהורה, חיה טהורה היא כלולה בבהמה טהורה, וחיה טמאה בכלל בהמה טמאה, וחיה טמאה בכלל בהמה טמאה, וחוץ מזה, וגם למדנו לגבי בהמה טמאה בכלל חיה טמאה. אז אם כן, וגם בהמה טהורה בכלל חיה טהורה, בהמה אחרת, ובלשון הזה אמר לי חבל על בן הזה, אם כן, למדנו שלומדים את זה, שאני אומר בהמה, בן טמאה בן טהורה, כלול בזה חיה בן טמאה בן טהורה, וכשאני אומר חיה בן טמאה בן טהורה, כלול בזה גם בהמה בן טמאה בן טהורה. וכיוון שככה, אז באיפה אתה לומד את זה? אתה למדת בהמה טהורה, אז גם חיה טהורה. למדת בהמה טהורה, גם בהמה טמאה, וכן זה הדרך. ועכשיו את כל המהלך הזה נלמד מה למדנו שבהמה טהורה ובהמה טמאה, וכן זה הדרך. אבל בכל אופן הוא שאל, הוא אומר לו ככה, כך אומר רבי ישמעאל, אז אומר בן עזאי, אומר לו, אמר לי, אומר לי ככה, אומר לי רבי יונתן, זאת אומרת, אמר לי בן עזאי, חבל עליך בן עזאי, אמר לי חבל על בן עזאי שלא שימש את רבי ישמעאל. רבי יונתן אומר שבן עזאי אומר, חבל עליך בן עזאי שלא שימשת את רבי ישמעאל. אז דירה זה רשי בדף עין עמוד ב', זה רשי בעמוד הקודם. הפסד וחבלה היא בעולם! זה לא חבל שאני, חבל עליי שאני לא לימדתי את רבי ישמעאל. אומר, אם אני הייתי לומד אצל רבי ישמעאל, העולם היה מקבל הרבה יותר ממני. אומר ככה, הפסד וחבלי בעולם, תלמיד ותיק כמותי, אני בן עזאי, שלא שימשתי את רבי ישמעאל.
כאן הוא אומר שכל חלב שמשת זה נכון חבלה והפסד. זאת אומרת, הפסד גדול לעולם שבן עזאי לא שימש את רבי ישמעאל. כמו שנגיד, אתה יודע, אתה רואה איזה אחד גדל, מאוד מוכשר, גדל כישרוני, ולא למד תורה. זה הפסד בחבלה, לא בשבילו, וגם בשבילו זה הפסד בחבלה. אבל העולם זה הפסד בחבלה. אותו דבר גם לגבי בן עזאי, זה הפסד בחבלה בעולם שלא שימש את רבי ישמעאל. שאלת הגמרא, עכשיו הגמרא דנה, חיה בחלל בהמה מיניה? מאיפה יודעים שחיה בחלל בהמה? אומרת הגמרא דכתיב, וזה מובא בפרשת ראה בדברים, פרק י"ד פסוק ד' פסוק ה', כתוב, זאת הבהמה שאת אוכל, נכון? ידוע לגבי בהמה. שור שה כסבים ושה עזים, ומיד אחרי זה נאמר, אייל צבי ויחמור. מה זה אייל צבי ויחמור? זה חיות. ואנחנו אמרנו בהתחלה, זאת הבהמה שאת אוכל. אומרת הגמרא כיצד, מה למדנו מכאן? היה בכלל בהמה, שלמדנו שחיה בכלל בהמה. ממשיכה על הגמרא ואומרת הברייתא, בהמה בכלל חיה מנעלה. מאיפה יודעים שבהמה בכלל חיה? דכתיב כתוב, זאת החיה אשר תאכלו. זה מובא בספר ויקרא בפרשת שמיני, פרק י"ד, פסוק ב' וג'. אומרת הגמרא, זאת החיה אשר תאכלו, מכל הבהמה אשר על הארץ. מיד על כל מפרסת פרסה. אתה אומר, מכל הבהמה, זאת החיה אשר מכל הבהמה. אז אם כן, אנחנו ראינו שבהמה בכלל חיה. הכיצד? בהמה בכלל חיה. חיה טהורה בכלל בהמה טהורה. מאיפה למדנו שחיה טהורה בכלל בהמה טהורה? זה לא נוגע לענייננו, זה נוגע לעוד רגע נראה. אומרת, מה שאנחנו אמרנו, חיית תורה בכלל בהמה תורה לסימנים. חיית תורה בכלל בהמה תורה לסימנים, כי לגבי הסימנים של מעלה גרם מפריס פרסה, נאמר דווקא לגבי בהמה תורה. הכתוב, זאת הבהמה שתאכלו, שם נאמר בספר דברים, ואותו דבר גם מכל הבהמה, אשר על הארץ כל מפריס פרסה בשושת שסר. אז למדנו שם שהסימנים דווקא לגבי בהמה, אז החיית תורה בכלל בהמה תורה. חיית מאה בכלל בהמה טמאה. מה הכוונה? חיית מאה בכלל בהמה טמאה. אומרת הגמרא להרבעה. מה הכוונה כאן להרבעה? עכשיו, חיית מאה בכלל בהמה טמאה, הכוונה היא זה להרבעה. מה אנחנו אומרים, רק שנייה, אחד להרבעה, איך הוא אמר את זה? שלגבי ארבעה של בהמה כתוב בין בטמאה ובין בטהורה. ועכשיו, ולומדים את החיה מבהמה, כתוב בהמתך לא תרבה הכלאיים, נכון? אז לומדים את זה בהמתך, לא משנה אם בהמה טהורה, לא משנה בהמה טמאה, אז אותו דבר, גם כן, חיית טמאה בכלל בהמה טמאה, למה? לארבע. עכשיו, אין לכם לומדים את זה, אפשר ללמוד את זה גם לגבי חיה טהורה, בהמה טהורה, אבל כל אחד לומדים את זה משהו אחר. מה זה סימנים אבל? חיית טהורה בכלל בהמה טהורה לסימנים, מעלה גרם מפריס פרסה. זה לא בחיות. עוד פעם, ודאי זה בחיות. בחיות גם משמעלים. ודאי, מה זה, היה על צבי ויחמור, הקודישון, טוב וזמר. מה אתה רוצה? אומרת לגמרי, כך כתוב, אבל הסימנים נאמרו לגבי בהמה. השחיית בכלל בהמה טמאה לארבעה, הכוונה שלגבי ארבעה אנחנו אמרנו לגבי בהמה, שלא תרבה הכלאיים, בין בטמאה, בין בטהורה, אותו דבר גם כן לגבי חיה. בהמה טמאה בכלל חיה טמאה, מה זה בהמה טמאה בכלל חיה טמאה? אומרת לגמרי לכדי רבי, זה הרבי שראינו מקודם. תניא הברייתא אומרת, רבי אומר, אקרא אני חיה בהמה, למה לי? לגבי קורבן עולה ויורד, כתוב או בנבלת חיה טמאה, שם מדובר שם לגבי של מטמא מקדש וקודשיו, בכוונה של חטאת בית המקדש, שהוא טמא טומאת הגוף, או שהוא אכל, שתקודשים, שהוא אוכל טומאת הגוף. אז נאמר שם לגבי קורבן עולה ויורד, כתוב או בנבלת חיה טמאה, או בנבלת בהמה טמאה שנגע. אומרת הגמרא, אז דתניא רבי אומר, קרא אני חיה בהמה, למה? גם אתה צריך להביא גם כן בהמה. מה זה קרא אני? אני קרא אני, כתוב בפסוק חיה, למה צריך בהמה? אומרת הגמרא, למה נאמרה? נאמר כאן בהמה טמאה ונאמר להלן בהמה טמאה. הכוונה נאמר גם כאן בהמה טמאה ונאמר להלן בהמה טמאה. איפה נאמר להלן בהמה טמאה לגבי טמא שאכל את הקודש? אומרת הגמרא, בני מעלן באמת מה? מה להלן טומאת קודש? אף כאן טומאת קודש. הכוונה, כמו שלגבי טמא שאכל את הקודש, מדובר כאן לגבי טומאת קודש, אותו דבר גם מה שאנחנו אמרנו לגבי קורבן עולה ויורד, או בנבלת חיה, מדובר כאן לגבי טמא שאכל את הקודש. ובא ללמד אותנו בגזרה שווה, שזה לא מתחייב אם הוא נגע בקודשים, אלא הוא לא מחויב עד שהוא לא אכל את הקודשים. זה הנקודה. אז זה קשור לחיות ובהמות, זה סתם דין. אז עוד הפעם, כיוון שלגבי קורבן עולה ויורד כתוב או נבלת חיה טמאה, או בנבלת בהמה טמאה, ולמה אתה צריך להגיד גם נבלת חיה וגם נבלת בהמה? תגיד גם נבלת חיה. אומר, יש מקום אחר שנאמר
הבנתי, הבנתי, זה לא קשור ל... זה לא קשור לצורות שעד עכשיו... לא, אז הוא בא להגיד... לא, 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 זה לא מגיע לסוגיה שלנו. לא, אבל זה בכלל לא נודע דינית הזה בינו וחיה, זה סתם לימוד רציני. לא, מכיוון שאנחנו אמרנו, עוד הפעם, מכיוון שאנחנו אמרנו בהמת מאה, ואמרנו בהמת מאה גם כן לגבי תומת מקדש וקודשיו, שבן אדם שאכל את הקודש ונטמא, מה לנה תומת קודש, הכוונה בתומת קודש, הכוונה בתמה שאכל את הקודש, אותו דבר כאן בתומת קודש, מה שאנחנו אמרנו שנגע בנבלת חיה, ולא, או נבלת בהמת מאה, ולמה לא אמרת חיה, ואנחנו יודעים שהבהמה בכלל חיה, אלא כדי, אנחנו אמרנו את הבהמה, כדי ללמד אותנו במקום אחר, שהוא אכל את הקודש, כשהוא היה תמה בתומת הגוף. אומרת הגמרא, בהמה טהורה, בכלל חיה טהורה. מה הכוונה בהמה חיה, בהמה טהורה, בכלל חיה טהורה? אומרת הגמרא, ליצירה. לגבי חיה כתוב, ויצר השם אלוקים מן האדמה את כל חיית השדה. ומה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שאם היא הפילה סוג של בהמה חיה ועוף, שרבי מאיר אומר שיש תורת ולדה למה, אף על פי שהיא לא אישה, הפילה סוג של בהמה, חיה ועוף. אז זה לא ולד, אז אולי לא תטמא טומאת נידה. אומרת הגמרא, זה נקרא גם כן יצירה. אז רבי מאיר אומר, תורת ולד עליהן, ואימן יושבת עליהן ימי טומאה וימי טהרה. בסדר? עד למה? אומרת הגמרא, שרבי מאיר אומר, שמכיוון שנאמר להם יצירה כאדם, אותו דבר לגבי בהמת מאה, גם כן בכלל חיית מאה, ואנחנו אומרים שהיא נחשבת בגדר יצירה, ואם היא פילה דמות של או בהמת טהורה, או בהמת טמאה, או חיה טמאה או טהורה, אז היא צריכה לשבת עליהם ימי טומאה וטהרה. אומרת הגמרא דתנן, המשנה אומרת ככה, המפלת מין בהמה חיה ועוף, בין טמאים בין טהורים, הכוונה היא, אם אישה היא פילה ולד, ואז אתה רואה שהפרצוף של הוולד הזה נראה כמו איזה, או בהמה, נראה כמו שור, נראה כמו פרצוף של כבש, או פרצוף של חיה, של אריה או אייל צבי חמור, או פרצוף של עוף, אם זכר, אם הוולד הזה הוא זכר, תשב לזכר. מה הכוונה תשב לזכר? יהיה לה ימי טהרה וימי טומאה של זכר. הזכר הרי יש לו טמא שבעת ימים, ואחר כך 33 ימים יש לה ימי טהרה. ואם נקבה, אז היא טמאה שבועיים כנידתה, ואחר כך 60 יום שלוש ימים תשמע בזה, תשב בדמי טהרה. אומרת הגמרא, אז אם זכר, תשב לזכר, אם נקבה, תשב לנקבה. אין הוא יודע, אם הוא לא יודע אם זכר או נקבה, יצא מרוך, תשב לזכר ולנקבה, דיבר רב מאיר. אני בדי רבי מאיר יוצא, תשבת גם לזכר וגם לנקבה. ומה הכוונה? היא יושבת ימי טומאה של נקבה, לחומרה. ויושבת ימי טהרה של זכר לחומרה. כל זה דיבר רבי מאיר. וחכמים אומרים, כל שאינו מצורת אדם, אינו ולד. העולים בדי רבנן, כל מי שאינו מצורת אדם, אינו ולד. ומה שאנחנו אמרנו, שליצירה זה הולך עלי בדי רבי מאיר, שמשמע מכאן שכולם נחשבים בגדר לידה. בסדר? Mm-hmm. נאמר בהם יצירה, כמו לגבי בן אדם. עכשיו שואלת הגמרא, ולרבנן, אני אקרא למה לי? הכוונה, כאן הגמרא שואלת ככה. חוזרים בחזרה למשנה. הרי רבנן חולקים על רבי יוסי הגלילי. והפסוק שאנחנו אמרנו שהביא רב נחמן, שרב נחמן בר יצחק אמר, מאח הנפש כי תיגע בכל טמא, או בנבלת בחיית מאה, או בנבלת בהמת מאה, או בנבלת שרץ טמא, ומשם אנחנו למדנו שחזיר במאה חזירתה, אז גם כן מטמא טומאת נבלה. מה יעשו עם הפסוק הזה, אליבא דרבנן? אומרת הגמרא, לכדי רבי יודעת, הם סוברים את זה כמו רבי, שרבי לומד חיה בכלל בהמה, ובהמה בכלל חיה. ראינו את הסוגיה הזאת שדיברנו לגבי טומאת נבלות, ואז ראינו שלגבי טומאת נבלה יש לנו גם כן... ומה מסוים רבי יצחוק? מה? מה מסוים רבי יצחוק? מה השאלה? הם לא סוברים רבי יצחוק. למה? כי הם אומרים שבן עובר טמא, בן עובר של בהמת טמאה, תמיד זה יהיה טהור. אין לדין של נבלה. האישה שמת וילדה בתוך מאה. אוקיי, אישה שמת וילדה בתוך מאה. ופשטה חיה את ידה ונגעה בו. כאן מדובר לגבי תינוק. תינוק שנמצא בתוך מעיים של אישה, והחיה, דהיינו המיילדת, הכניסה את היד ונגעה בו. החיה טמאה טומאת שבעה, והאישה הטהורה שיצא הוולד. החיה טמאה טומאת שבעה כאילו נגעה באמת. והאישה טהורה עד שיצא הוולד. גם אם האישה נגעה בזה, היא טהורה עד שיצא הוולד. ולכוונה בגמרא, בדף עין ב', הגמרא שמה אומרת, תקשיבו, הגמרא אומרת שלמה... באמת החיה עצמה גם לא מטמאה, למה? כי זה טומאה בלועה. הייתי רוצה להגיד, אני אוהב להגיד טומאת בית הסתרים, אבל זה טומאה בלועה. ומכיוון שזה טומאה בלועה, אז אנחנו אומרים שזה לא מטמא.
רק לגבי האישה, האישה יכולה להרגיש אם התינוק כבר יצא או לא יצא, ולכן היא יודעת אם היא נגעה בזה כשהוא יצא או לא יצא. מה שאין כן, המיילדת לא יכולה לדעת אם הוא יצא או לא יצא עדיין. לא יכולה להגיד. ויש חשש, מה? הילדת. פעם תראה ילדת איך היא מרגישה בזמן שהיא ילדת, ותשאל למה היא תגיד לה. אתה מזכיר לי כמו איזה שופט בבית משפט, שדנים על החייל שנמצא בשביל, הם דנים עליו בצורת, כאילו הם היו באיזה מעבדה, אתה מבין? למה לא יכלת להתרות בו, להסביר? 400 ערבים זורקים עליי אבנים, גם אתה אותו דבר, למה היא לא יכולה להגיד לה? לא יכולה להגיד לה. אז במילים אחרות, אם המיילדת נגעה בוולד, אז היא טהורה, היא טמאה, ואם האישה היא טמאה, טומאת שבעה, לא סתם, ואם האישה נגעה בוולד, אז היא טהורה שתצא הוולד. אמר רבה, כשם שטומאה בלועה אינה מטמאה, כך טהרה בלועה אינה מטמאה. הגמרא אומרת ככה. אנחנו כמו ש... בוא נדבר על רוב כללים עכשיו. כמו שאם יש טומאה בלועה, זה לא מטמאה. כמו אותו אישה, שיש לה תינוק בתוך המעיים, והתינוק הזה הוא מת, אז זה לא יכול לתמות הלאה. אותו דבר גם כן, טהרה בלועה אינה מטמאה. הכוונה היא, אישה בלעה טבעת טהורה. אוקיי? ואז, ואז היא נכנסה לאוהל המת. אז היא נטמאת. היא נטמאת, אבל הטבעת שנמצאת במעיים שלה, שהיא בלעה את זה, זה היה כאן, לא נטמאת. ותאר לך שפתאום... היא העיפה את זה החוצה, הכל זה טהור לגמרי. אז המשנה, הגמרא אומרת, אמר רבה, כשם שטומאה בלועה אינה מטמאה, כך טהרה בלועה אינה מטמאה. אומרת הגמרא, טומאה בלועה מילנה, מאיפה יודעים שטומאה בלועה אינה מטמאה? אגב, זה המשנה שלנו, אבל צריכים לדעת מאיפה לומדים את זה. אומרת הגמרא, למדנו את זה מפרשת שמיני, לגבי בהמות טהורות וטמאות. לגבי נבלה כתוב, והאוכל בלבלתם יכבס בגדיו. עכשיו ככה. בן אדם שאוכל מנבלה יחבס בגדיו. אומרת הגמרא, מי לא עסקינן דאכל סמוך לשקיעת החמה וכהמר רחמנה טהור. אומרת הגמרא ככה, מה התורה אומרת לנו בפסוק הזה שאומרת והאוכל בגדיו, זאת אומרת, אומרת הגמרא ככה, מה אנחנו רוצים להגיד לנו? שאנחנו אמרנו, האוכל מלבלתה יחבס בגדיו. אומרת הגמרא, מי לא עסקין המדובר כאן? דאכל סמוך לשקיעת החמה וכאמר רחמנה טהור. נסביר את הפסוק. הפסוק אומר, ואכל נבלתה יחבס בגדיו ותמי עד הערב, והנושא את נבלתה יחבס בגדיו ותמי עד הערב, נכון? עכשיו רגע, אתה אומר רגע, עד מתי הוא תמי? עד הערב. עכשיו רגע, אבל בערב, תסתכל טוב, בן אדם אכל, לא משנה אם הוא אכל אותה בבוקר, הוא תובל, יחבס בגדיו ותמי עד הערב. מה קורה אם הוא אכל את זה דקה לפני השקיעה? הוא בלה את זה, זה עדיין ראוי למאכל, ובכל אופן אתה רואה הוא טובל, והוא טמא עד הערב, וגמרנו, הגיע ערב הוא טהור, למה הוא טהור? הרי יש לך כאן טומאה בלועה, למה זה לא מטמא עדיין את הבגדים שלו? וכאמר רחמנה, טהור, אומרת הגמרא זה טהור? שאלת הגמרא, אתה יודע למה הוא טהור? לא בגלל טומאה בלועה, בדין מה שאני אתם, זה לא חזיה לגר, אולי אני אגיד לך, זה לא ראוי לגר, מכיוון שבן אדם אחר, כי אנחנו אמרנו לגבי הדברים האלה, שזה כל דבר שראוי לגר, כתוב כל זה תאכלו כל נבלה, לגר שבשעיך תתנה לה ואכלת, אז רוב מה שראוי לגר כהן נבלה, אין ראוי לגר, לא כהן נבלה. אז אומרת הגמרא, מי אמר לך שזה בגלל שזה טומאה בלועה, אלא תגיד ברגע שזה חסס לנו בית הבליעה, אז באופן אוטומטי כבר אף אחד לא יכול לאכול את זה, בן אדם לא יכול לאכול, זה לא ראוי לגר. אומרת הגמרא, ניחא לרבי יוחנן דאמר אחד זו ואחד זו עד לכלב שפיר. זאת אומרת, עלי בדשיטת רבי יוחנן שאתה יכול להביא ראיה מאיפה, מזה, למה? כי הוא אמר מסכת בכורות, לא משנה אם לטמא אדם או לטמא אוכלים ומשקים, תמיד הנבלה, עד שהיא, כל עוד שהיא ראויה לאכילת כלב, אז היא עדיין בגנר נבלה, וגם כשזה נמצא אצלך בגרון, זה עדיין ראוי לאכילת כלב, ולכן זה מטמא בתור נבלה, ובכל אופן אתה אומר לי שאתה הבן אדם לא נטמא מזה שזה בלוע אצלו, מכאן ראיה שטומאה בלועה לא מטמא. אלא לברפדה, דאמר טומאה חמורה לגר וטומאה קלה עד לכלב. אומרת הגמרא, אלא עלי בדברפדה, שהוא אמר טומאה חמורה עד שזה יראו לגר. מה זה טומאה חמורה? הכוונה לגבי טומאת אדם. וטומאה קלה, הכוונה טומאת אוכלים ומשקיעים עד לכלב. אז אם כן, במקרה כזה, משום דלא חזיה לגרו. כאן, אל תגיד לי זה משום טומאה בלועה, עלי בדברפדה. אלא משום שזה יראו לגר.
אומרת הגמרא, לא, אני הייתי לא חזה בפניו, שלא בפניו מחזה חזה. אומרת הגמרא, נכון, בפניו זה לא ראוי, אבל שלא בפניו זה ראוי, הכוונה היא כזאת. אם אתה תוציא את החתיכת בשר לפניו, הוא יראה שהקטע את זה, לא יוכל לאכול את זה. אבל אם הוצאת את זה החוצה, ונתת לו את זה במסעדה ולאכול, או, הוא יאכל את זה בכיף. הוא לא ידע שזה קרה שם. אגב, קראתי איזה ספר על יהודיה אחת, רוסיה, שיום אחד תפסו אותה כמה עבריינים, ותנו לה מכות, אמרו לה, אתם מגיעים למסעדות שלנו, אם היא הייתה מסעדה שלנו, אתה יודע, כשאתם מגיעים, מזמינים אוכל היהודים, אז אנחנו כולנו לוקחים את כל השאריות של האוכל, שמים ביחד, כולם יורקים על זה, ואז נותנים לכם את זה. תבין, ואבא, אתה לא רואה את זה, זה בסדר גמור. אומרת הגמרא, נאי דלא חזי בפניו, שלא בפניו מחזי חזי, ואם כן, זה גם אמרו לגר. אומרת הגמרא, בסדר, אז ראינו כאן מכאן שטומאה בלועה לא מטמאה. למה? כי אתה רואה, וטמאה עד הערב, אף פי שעדיין בגדר בשר, נכון? זה אחר סמור לרקע טומאה, ועדיין הוא לא התעכל. אשכחן טומאה בלועה, טהרה בלועה מניין. בסדר, לגבי טומאה בלועה, אנחנו ראינו שטומאה בלועה שנמצאת בתוך הבטן של בן אדם בלוע, היא לא מטמאה את החוצה. אבל טהרה בלועה מניין, זאת אומרת, אם יש לך טבעת טהורה, ונכנסת למקום טמא, נגעת בטומאה, או שנכנסת לאוהל המת, והטבעת הזאת נשארת טהורה, מאיפה אתה יודע את זה? אומרת הגמרא קל וחומר. ומקלי חרס המוקף צמיד פתיל שאינו מציל על הטומאה שבתוכה מלטמא. דאמר מור טומאה רצוצה בוקעת ועולה עד לרקיע, מציל על טהרה שבתוכה מלטמא. אדם שמציל על טומאה שבתוכו מלטמא, אינו דין שמציל על טהרה שבתוכו מלטמא. ובואו נעשה את הקל וחומר ונקרא את זה שוב פעם. אומרת פשוט, כלי חרס שמוקף צמיד פתיל ויש בתוכו טומאה, נכון? יש טומאת נבלה, אוקיי? לא טומאת נבלה, יש טומאת מת בתוך הכלי חרס. וכשיש טומאת מת בתוך הכלי חרס, שיש לו צמיד פתיל עליו, האם כל מה שנמצא בחדר נטמע או לא נטמע? נטמע או לא נטמע? ודאי שנטמע. למה נטמע? כי זה נקרא טומאה רצוצה. טומאה רצוצה, הכוונה טומאה סגורה, שטומאה סגורה בוקעת ועולה. אבל מצד שני, אם יש טהרה בפנים והטומאה נמצאת בחוץ וזה מוקף צמיד פתיל, ודאי במקרה כזה, ודאי שאפשר, ודאי והוא לא נטבע. אז עכשיו, ומה לגבי כלי חרס שמוקף צמיד פתיל שלא מציל על טומאה שבתוכה מלטמא? הרי אם יש טומאה בפנים, הוא יטמא בחוץ. בכל אופן, דאמר מר טומאה רצוצה בוקעת ועולה. שטומאה, אם יש טומאה בפנים בוקעת ועולה. בכל אופן, עד לרקיע, מציל על טהרה שבתוכה ולטמא. אם יש טהרות בפנים, ואתה נמצא שם באוהל המת, זה לא יטמא בפנים. אז זאת אומרת, יותר קל לו להיטמות. מה שבפנים הוא כן מטמא. מה שבפנים הוא לא מת, הוא לא נטמא. אומרת הגמרא, בכל אופן, מה אנחנו רואים מכאן? אדם שמציל על טומאה שבתוכה מלהיטמא. אדם שהטומאה שנמצאת בתוכו לא יוצאת החוצה. וזה לא מטמא החוצה, אין עוד דין על אחד כמה וכמה שמציל על טהרה שבתוכו מלטמא. אם הוא לא, הטומאה לא יוצאת על אחד כמה וכמה שיוצאת לכנס. ועוד הפעם, אם כמו שראינו בכלי חרס שהטומאה יוצאת ממנו, בכל אופן הטומאה לא יכולה להיכנס אליו, אצל בן אדם שהטומאה לא יכולה לצאת ממנו על אחד כמה וכמה שלא תוכל להיכנס אליו, שאלת הגמרא, אל תביא לי ראיה מה לכלי חרס שכן אין מטמא מגבו. הכוונה היא כזאת, לגבי כלי חרס, דינו שיציל את הרשע בתוכו, למה? מכיוון שיש בזה צד קל, שזה לא מטמא מגבו. הרי כלי חרס לא מטמא מגבו, רק מתוכו. אומר באדם שמטמא מגבו, מה? אומרת הגמרא, אתו אנא מגבו קמרינא, מתוכו קמרינא. תקשיב, אומרת הגמרא, מה אנחנו רוצים להגיד לנו לגבי כלי חרס? הרי כלי חרס זה ברור, דינו שיציל את הטהרה שבתוכו, למה? מכיוון שהטהרה שבתוכו יש בו צד קל, כשהוא עצמו לא יכול לטמא בגבו. תאמר לגבי בן אדם שמטמא מגבו, אז אם בן אדם מטמא מגבו, אז גם יטמא הטבעת שנמצאת בתוכו. אומרת הגמרא, נכון, אבל אתו אנו מגבו כאמרינו, מתוכו כאמרינו. הרי מאיפה הבאנו את הדבר הזה? אנחנו לא אמרנו גב האדם מגב כלי חרס, אלא אנחנו אמרנו, כמו שכלי חרס, הטומאה שמתוכו יוצאת החוצה, ובכל אופן הטומאה לא נכנסת, אדם שהטומאה מתוכו לא יוצאת החוצה, על אחד כמה וכמה שלא תיכנס, אז בעצם היסוד שלנו זה מתוכו, לא מגבו. אומרת הגמרא, אדרבה, כלי חרס חמור. שכן מטמא מאווירו. אומרת הגמרא, אז יוצא לנו מכאן אדרבה, שכלי חרס הוא חמור. שמה? שכן מטמא באווירו ולא נגיע. מה שאין כן לגבי בן אדם, ולכן קל וחומר. מה אוויר כלי חרס שלא מבליע טומאה שבו? מלהיטמא. בכל אופן מבליע טהרה שבה מלהיטמא. אדם שמבליע טומאה שבתוכו מלהיטמא החוצה, על אחד כמה וכמה שיציל הטהרה שבו מלהיטמא. ומכיוון שזה קל, זה לא מקבל אוויר אדם טומאה לעולם. אומרת הגמרא, כן, אשכן בלוע
דלמעלה, בלוע דלמטה מנעלה. אוקיי, בלוע שלמעלה דרך הפה, אבל אם הכניסו לזה דרך בית הרי מלמטה, מאיפה אנחנו יודעים שגם אז זה מטמא? מה ההבדל? אומרת הגמרא קל וחומר. ומה למעלה... תסתכל. קל וחומר. ומה למעלה שאינו עושה עיכול? מציא, למטה שעושה עיכול, אני יודעים שמציא. הכוונה, כשאתה מכניס את זה למעלה, למעלה זה מתחיל להתעכל. אבל למטה הוא לא מתעכל. אומרת הגמרא על אחת כמה וכמה ש... הרי מה זה העיכול? העיכול הוא זה, אנחנו אומרים ככה, למה אתה אומר לי למעלה? למה אתה אומר לי למעלה הוא... הוא לא מטמא, למה? הוא נשאר טהור, הוא לא מטמא ולא יכול להעביר את זה הלאה, מכיוון שבעצם הוא מעכל את כל הדבר הזה. אותו דבר גם כמלמטה, אבל מלמטה הוא לא מעכל, על אחת כמה וכמה. הוא אומר כאן וכמה, מה למעלה שאינו עושה עיכול מציל? למטה שעושה עיכול אין עודי שמציל? הלמעלה לא עושה עיכול, ולמטה עושה עיכול. הוא יותר קרוב למערכת העיכול. אומר רש"י, דלמטה, תחב לדרך בית הרי, עד שבלה כגון שהיה תחוב בשופרת, דבר אחד שכחתי להגיד. אם תקעת לו את זה בפנים, אז ברגע שיש נגיעה בחלק החיצוני, אז נטמע. אז הוא אומר, הוא תקע את זה ביחד עם שופרת. אומרת הגמרא, אז אם כן, מה למעלה שאינו עושה עיכול מציל? למטה שעושה עיכול, אין יודע שמציל? שאתה אומר, כלום עושה עיכול למטה? מה, הכי עושה עיכול למטה? הרי מלמעלה לא מתקן. אלא על ידי מעלה? הרי איך זה עושה עיכול למטה? הרי כדי מעלה, מכיוון שזה עובר על מלמעלה. אומרת הגמרא, אפי אחי, עיכול דלמטה רב. אלא חינם, ברגע שהוא מתחיל להגיע למעלה, אז הוא עדיין לא מתעכל. אבל הוא, ובאמת הוא מתעכל למטה בזכות הלמעלה, אבל עיקר העיכול נמצא למטה. אומרת הגמרא, רב אשכחן בלוע, דלמטה רב, אשכחן בלוע דה אדם, בלוע דה בהמה מנעלה. אוקיי, ראינו לגבי הבלוע של בן אדם שלא נטמא ולא מטמא. אומרת הגמרא, בלוע דה בהמה, מאיפה למדנו את זה? קל וחומר. ומה אדם שמטמא מחיים מציל בבלוע? הרי לגבי בן אדם שהוא מטמא מחיים ובכל אופן הוא מציל בבלוע, בהמה שאינו מטמא בחיים, יודע שתציל בבלוע, הרי אין דבר כזה טומאה בבהמה. אז ודאי שהיא לא תציל בבלוע. שואלת הגמרא, מה לאדם שכן צריך שהייה בבית המנוגה? אתה אומר בבהמה שאני צריכה שהייה בבית המנוגה. אומר לגבי אדם, בבית המנוגה, הקל לו בו יותר, למה? מכיוון שהוא צריך בשביל לטמות את הבגדים שלו בבית המנוגה, הוא צריך לחכות כדי אכילת פרס. אז במקרה כזה, אז הוא צריך שהייה בבית המנוגה. אתה אומר בבהמה שמגיעה עם קלים על הגב שלה, והיא נכנסת לבית המנוגה שהם נטמאים מיידית. אז אולי בהמה הרבה יותר חמורה, ולכן אותו דבר גם כן בבלוע של בהמה יתמה מיידית. אומרת הגמרא, בהמה דינה צריך שיהיה בית המוגה, למה הלכתה? אומר, לאיזה עניין? לכלים שעל גבה. לכלים שעל גבה, שגים שיצא על גבה. אומרת הגמרא, אדם נמי לא ביי. גם כלים שעל גבי אדם, גם כן לא צריך שיהיה. נתנה נכנס לבית המוגה, וכליו הכתפה, וסנדליו וטבעותיו בידיו, הוא בעת פעמים מיד. הכוונה, אם בן אדם נכנס לבית המוגה, והוא מחזיק את הבגדים בידיים, אז הוא נטמא מיד, והם נטמא מיד, אבל היה לבוש כליו וסנדליו ברגליו וטבעותיו באצבעו, אז הוא טמא מיד. אם הוא היה מתלבש את כל הכלים האלה, אז הוא טמא מיד. אבל הם טהורים עד שישה בכלי אכילת פרס, פת חיטין ולא פת צהורין, מסב ואוכל בלפתן. הכוונה היא כזאת. לגבי בן אדם שנטמא בבית המלוגה, אז נאמר והבית, והאוכל בבית. באמת הגמרא מחילה מכבוד הרבים, בעל הבית נטמא, מה זה והאוכל בבית אחת כמה וכמה? אז אומר, לגבי האוכל בבית נאמר שהוא מטמא אדם, כתוב, והבא אל הבית כל ימי סגירו, יתמד ערב, והשוכב בבית יכבס בגדיו, והאוכל בבית יכבס בגדיו. משמע שרק שוכב בבית ואוכל בבית יכבס בגדיו, והבא אל הבית הוא רק את עצמו טמא. איך אפשר? אלא, הבא אל הבית הוא עצמו נטמא, בגדים לא נטמאים. אבל אם הוא שוכב או אוכל בבית כדי אכילת פרס, כדי אכילה, במקרה כזה, גם הוא נטמא וגם הבגדים שלו נטמאים. ולכן אין הבדל בין חמור לבין בן אדם. למה? כי לגבי חמור, אם הוא סוחב את המסע על הכתפה, הבגדים על הכתפיים נטמאים מיד, גם אותו דבר בן אדם. אם הוא סוחב את המסע על הכתפיים שלו, זה נטמא מיד. מה שאין כן אצל בן אדם, באיזה מקרה זה קורה, שהוא בא לבית והבגדים נטמאים רק לאחר זמן, זה דווקא בלבית בגדים שהוא לבוש בהם. נו, אז איך, ולמה שם הוא נטמא רק אחר כך? אמרנו ש... מי נטמא אחר כך? למה הוא נטמא מיידית? סליחה, אמרנו לפני רגע שהוא עצמו... מי נטמא מיידית? האדם, מה זה הוא נטמא? עוד הפעם, רגע, אם נכנס, היה לבוש כלב וסנדל ברגליו, אתה באותו בצבא, הוא טמא, מי זה הוא טמא? מה זה הוא טמא? רש"י שלא גורם את זה, מה זה הוא טמא? ההוא טמא לא מסתדר לי, האם תיאורים עד שישה אני מבין, ההוא טמא, למה הוא טמא? מי טמא? בן אדם? כתוב והבא לבית נטמא. אבל כרגע אמרנו שאדם שנכנס יש לו זמן. לא, יש לו זמן לבגדים שלו. זה גם למעלה על הבגדים שלו. בדיוק. שאלת התוספות, אמרת על מה הלכתה לכלים שעל גבי אדם, למה היא לא באה? אומרת התוספות, רגע, מה אם יש לך כלב פודל עם ספדר?
האם הוא נטמא מיד או לא נטמא מיד? תסתכל את התוספות הזה, למה הלכתה? אומר התוספות מיד, אם תאמר דילמה אפילו בכלים שהיא לבושה, דשייך בו מלבוש כדי אשכרה לגבי הוצאת שבת פרק במה בהמה יוצאת, בדברים שחשובים למלבוש. הרי יש גמרא בשבת תנ"ג בביאה, שיש מלבוש לבהמה, ועוד הקשר רבנו אפרים דברת כהנים ממעט בהמה וקוטי, זה לא בעיה שיהיה בכלים, שאין לבושים מדקיבס בגדם, ומתמאה בגדים. אז משמע מכאן שאפילו בגדים של גוי נטמאים מיד. איזה בגדים נטמאים רק לאחר זמן? בגדים של יהודי? לא, עוד הפעם. בגדים של יהודי. עוד הפעם. בגדים של יהודי שעליו נטמאים רק לאחר זמן. היי, תגיד לי, אולי גם בגדים של בהמה יטמא לאחר זמן כשלבוש בהם? אומר, לא, ראינו לגבי בהמה וקוטי שהם לא, הבגדים שלהם לא שיהיה בכלים. ואומר, אז הוא מתרץ, בהמה אפילו כלים שהיא לבושה נחשב שכאילו על גבה, מכיוון שזה לא מטמא בכוחה, מכיוון שזה לא בטומאה. ולגבי אדם גם אותו דבר, שלא מטמא בכוחו בגדים על בגדיו. עכשיו, מה עם קוטי? מה התשובה? שאצל אין בגדים לבהמה, זה מה שתוספות אומר. יאללה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אוקיי, אנחנו ראינו מה שהתבייש שאין לפות פת עם חלב או עם שומן בשר, ואם אפו פת עם חלב או עם שומן בשר, הפת אסורה באכילה אף בפני עצמה. היינו דווקא שיתרב הפת בפת כמות חלב או כמות שומן בשר ברובה שאינה בטלה ביסת הבצק, והפת נחשב לפת חלבית או פת בשרית שאסור לאוכלה עם המין האחר, ולכן גזו חמים ואסרו לאוכלה גם בפני עצמה. הכוונה שאם יתערבב בלחם כמות של חלב שזה לא בטל בעיסה, אז הפת נחשבת לחלבית. אבל אם כמות החלב או כמות השומן של הבשר שדבור בפת היא מיועטת והיא בטלה בפת, כמו שיש בפת פי 60 כנגד כמות החלב ושומן הבשר, מותר לאכול את הפת, ויש פוסקים שכתבו שאף מותר לאכול עם מין השני, כיוון שבאופן זה החלב או השומן בשר בטלים בפת, אינה פת חלבית או בשרית. הכוונה היא, כאן אם לקחתי לחם שנפל בזה טיפת חלב, תאכל את זה אפילו עם בשר. פוסקים שכתבו שאין להתיר לך תחיל לעשות כן, למה להוסיף חלב ושומן בשר בכמות מועטת לפת, שבאופן שהיא תתבטא ולא תאסור את אכילת הפת אפילו אם שלא מינה, שהרי כלל בידינו שהם מבטלים איסור לכתחילה. זאת אומרת, אל תתיר לכתחילה לעשות את זה, להוסיף חלב ושומן בשר בכמות מועטת לפת, שאתה כלכאורה מבטל איסור לכתחילה. יש שמתירים לעשות כן לכתחילה. למה? אלה שמתירים לעשות כן לכתחילה, מכיוון שהוא מערב את החלב ואת השומן לפני שזה איסור, זה נקרא בעצם היתר והיתר. ומצינו בדברי הפוסקים שכתבו שכיוון שנחלקו בזה הפוסקים על כן לכתחילה לעשות כן, ואם כבר עשה כן, אין לאסור את הפת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.